ערב טוב לכולם, ערב טוב. אני יודע שהשעה מאוחרת, אבל יש לי שאלה לאומה, לעם ישראל הנכבדים והקדושים. אני שואל שאלה, ריבונו של עולם, אין עוד מלבדו. רצחו 6 חטופים, השם ייקום דמם, בלא עוון בכפם, ועוד רצחו עוד ועוד, והשם ירחם. שאלה לי אליכם, תגידו, האם מותר להם לרצוח שבויים? מותר להם לרצוח נעדרים? מותר להם לרצוח שבויים וגם חטופים על פי דין של האו"ם ועל פי דין על פי דין של האג, שמאשימים אותנו ברציחות? למה כולם שותקים? אני שואל. למה הם פה לא כל העולם שותק? 70 אומות עולם שונאים אותנו, את היהודים, באים עלינו חלותנו, רוצחים יהודים חפים מפשע. הלא זה אסור, אסור. הורגים את הבנים של הקדוש ברוך הוא, תינוקות שנשבו. השם ירחם, אולי היו עושים תשובה. למה רוצחים אותם? הם יודעים לשפוט אותנו, השופטים האלה של האג והאו"ם יודעים להאשים אותנו, אבל זה שרוצחים שבויים ונעדרים, כולם סותמים את הפה. למה שותקים? למה כולם שותקים? למה כל העולם שותק? למה כל הממשלה שותקים? אני שואל שאלה, האם מותר להם לעשות דבר כזה? אלה בנים של הקדוש ברוך הוא יתברך, נמצא בשמיים, אין עוד מלבדו, ישתבח שמו לעד. זה בנים שלו, נבראו מצלם אלוקים. תגידו אם אני טועה או צודק. השם ייקום דמם. איך מותר להם לרצוח? איך מותר להם? אסור לרצוח שבויים על פי החוקים שלהם ושהחוקים שלנו, כמו שהיו שבויים בסוריה, כמו שהיו שבויים במצרים, במלחמות, מלחמת 6 הימים, מלחמת יום הכיפורים. אז מה אם יש שבויים בעזה? מותר לרצוח אותם? אסור. השם ייקום דמם. תזכרו מה אני אומר לכם, יבוא היום שהשם ייקום בהם. אתם צריכים לתבוע אותם על זה שהם רוצחים שבויים בלא עוול בכפם. רחמנא ליצלן, ברחמיו על כל מעשיו. מסכנים, לא עשו שום דבר, לא היו צריכים לרצוח אותם, ועל זה הם יתנו את הדין. ואני מבקש מכל המשפחות לתבוע את האג ולתבוע את האו"ם, שישלמו פיצויים על מה שהם עשו, כי זה לא יעבור להם בשתיקה. הקדוש ברוך הוא ינקום דמם, ימחוק את עזה בעזרת השם. וכל מי שמנסה להרוג אותנו, לרצוח אותנו, לשחוט אותנו, יש אלוקים בשמיים, יש בורא לעולם, ינקום את דמם. תגידו אמן. יבוא היום שלהם ותראו מה שיקרה להם. יהיה להם אסונות, ירצחו שם מהפגזים של המטוסים. כל טיל טונה שוקל, טונות של טילים יפלו עליהם, ועוד ירצחו ויהרגו מלא שם בעזה, על זה שהם רצחו יהודים חפים מפשע, שהם בני האלוקים, שהם נבראו מצלם אלוקים. אני אומר למשפחות של כל הנרצחים, כבר 11 חודשים, עוד מעט שנה שלמה, חודש הבא, שנה שלמה, לא יוותר להם עם הקדוש ברוך הוא, לא יסלח להם. שתפו רבותיי, שתפו. לתבוע אותם, להאשים אותם, שהם מאשימים אותנו. הסרטון ארוך, כבר 5 דקות, תסלחו לי,
אבל תשתפו, כי זה חשוב מאוד. שכל המשפחות של הנרצחים יתבעו את האג ואת האום ואת כל אומות העולם. אין נקמות השם, אין נקמות. חלם הקדוש ברוך הוא, חלם. כוזו חלם, תגידו אמן. יבוא המשך בעזרת השם. שיהיה לכם שבוע טוב ורק שמחות בעזרת השם. ראש חודש טוב.